שלום, רציתי לספר לכם מה דעתי על השלבים שישנם לפי התורה בגין מישהו שנפטר. אז קודם כל יש את הלוויה, הקבורה, לאחר מכן יש שבעה, לאחר מכן יש את השלושים, ולאחר מכן יש את היום האחרון של השנה. אלו הם שלבים שבעצם מאפשרים לאדם להתמודד עם האובדן ועם הכאב הקשה של פטירת אהובו או אהובתו. אז יש הרבה הרבה שכל בתורה ובמנהגים שלנו.